הרדיו החברתי הראשון זמין עכשיו להורדה בטלוויזיה החכמה שלכם. שידורים חיים, ערוץ המוזיקה החברתי, פודקאסטים, בפלייליסט משובח 24/7. הורידו עכשיו את היישומון של הרדיו החברתי הראשון גם לטלפון הנייד וגם לטלוויזיה החכמה. מיד מתחילים בשידור החי. הרדיו החברתי הראשון. הכוח חוזר לאנשים. הרדיו החברתי הראשון זמין עכשיו להורדה בטלוויזיה החכמה שלכם. שידורים חיים, ערוץ המוזיקה החברתי, פודקאסטים, בפלייליסט משובח 24/7. הורידו עכשיו את היישומון של הרדיו החברתי הראשון גם לטלפון הנייד וגם לטלוויזיה החכמה. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, לנהל בלי להתבלבל, בהגשת אילן סלע, אקזקיוטיב קואוצ'ינג, מנהל מנהלים ועסקים להצלחה. התוכנית שבה מדברים על הנושאים הכי חשובים ובוערים שמנהלים חווים ביום יום. ורק אצלנו, ברדיו החברתי הראשון, לצפייה והאזנה באתר, בפייסבוק וביישומון. אהלן, ובוקר טוב חברים, מה שלומכם? אנחנו פותחים שבוע חדש, ולפני הכל, כמו תמיד, אנחנו נזכיר, היום 443 ימים לשביעי באוקטובר, ולא להאמין, אבל אנחנו עדיין עם 100 חטופים שעדיין שם, אנחנו נזכור ולא נשכח שרק לפני 97 ימים הם היו 107 חטופים בחיים, ואני חוזר ואומר את זה בכל שידור, בסוג של זעם, בסוג של תסכול, ויגידו מה שיגידו אנשים אחרים, אותי זה מתסכל וכואב. ובכל זאת, בסוג של, נקרא לזה אסקפיזם, אסקפיזם, אנחנו מנסים לשמור על השגרה, ולכן נגיד בוקר טוב עכשיו, בוקר טוב לאורח שלי, ושימו לב לקול שלו, אייל ישראלי. בוקר טוב, אילן, מה העניינים? אופה, עכשיו אתה עוד יותר מוריד לבריתו. אני לא מוריד, ככה אני מגיב למיקרופון. כן, אייל ישראלי מומחה לפיתוח עסקי ובעיקר לזכיינות, ואנחנו היום נדבר הרבה על עניין, על עולם הזכיינות, על עולם המזקים, כמו שאני קראתי לתוכנית בכל הקידומים השונים, זכיינות, סיכוי או סיכון, ובארץ יש... לגמרי. בארץ אין רגולציה, נקרא לזה. נכון. די ג'ונגל, ומאוד חשוב לדעת מה ומי ואיך נכון לעשות את זה. זה היה אייל. אני לסלע ולתוכנית קוראים לנהל בלי להתבלבל, כל יום ראשון, 9 בבוקר, מהתמדה, עוד מעט 3 שנים, אני מאמן וממנטר בעלי עסקים, מנהלים וגם נוער ומתבגרים. אני מאוד מאמין בנכונות של החיבור העסקי והחיבור לנוער, לנהל בלי להתבלבל וגם להתבגר בלי להתבלבל, ובכלל, להיות הורה זה כמו להיות מנכ"ל, רק בלי האפשרות להתפטר. ותחשוב על עוד משהו שפעם מישהו אמר לי פה. אצלנו בבית מרימים ידיים, רק בשביל לשים דורדורנט. יש בזה גם משהו... פחות יש מודעות, זה כבר היה טוב. המטרה שלי היא לחשוף כמה שיותר מחשבות, תובנות, כלים ומיומנויות לבעלי עסקים, מנהלים, עצמאים, זכיינים, וגם להורים ולנוער ולמתבגרים פה ושם. למי שאיכשהו מפספס את השידור החי, שיעבור אחר כך לספוטיפיי, לפודקאסט, לנהל, בלי להתבלבל. אייל, אני התחלתי כאן במסורת שהתחלתי לשדר, כדי שיהיה לי מעניין. אני קראתי לה היום לפני. יום לפני. כן, מה קרה היום לפני בהיסטוריה, ואני איכשהו מנסה להתאים אותה למקום ולאורח, או אפילו מדי פעם לעצמי, למשהו משמעותי. והיום לפני, שים לב, אני אזרח גאה, נקרא לזה, של הרפובליקה הרומנית. יש לי אזרחות, תעודת זהות, דרכון, לי, לבנות, הכל, מכל מיני סיבות, אגב, כבר המון שנים, לא מעכשיו. מעולה. והיום, אגב, יש גם אומרים שקיים אצלי קצת משהו ערבוב פולני, חוץ מהעניין... אז כנראה שבאמת זה קיים. בדיוק. והיום, ב-1989,
צ'אוצ'סקו הודח, או כמו שהיו אומרים הרומנים, צ'אוצ'סקו. היום. היום, 1989, המהפכה ברומניה. וואו. יון איליאסקו תופס את השלטון כנשיא רומניה, ושם קץ לקומוניזם של ניקולאי צ'אוצ'סקו. זה בעצם יום המהפך של רומניה נקרא. היום, 1989. זה שאנחנו זוכרים את זה, אני גם זוכר את זה כנער, אני זוכר זוכרים את צ'אוצ'סקו, אבל אנחנו אזרחים הרומנים. אגב, היו בחירות לא מזמן ברומניה, קיבלתי אפשרות לבחור. השגרירות היא ממש פה קרובה, אגב. יאללה, קדימה. ובחלק הפולני, היום, ב-1990, לך ולנסה מושבע לנשיא פולין, ולך ולנסה, ומה שקרה בפולין וברומניה, באותם שנים פחות או יותר, הוא די מחובר. לך ולנסה זה היה זה שהקים את ארגון הסולידריות, והתחיל להתנתק מכל העניין של הקומוניזם, ארגון העובדים העצמאי הראשון, שהתנתק מהגוש הסובייטי, כל הרעדים והזעזועים שהיו אז בזמנו, והוא גם חתן פרס נובל לשלום, בעקבות מה שהוא עשה, ומתי שהוא גם נהיה נשיא פולין, שזה היום, ב-1990. אז זה היום לפני, רומניה ופולין. רק בשביל זה היה שווה לבוא. בדיוק, היה נעים, יאללה, ביי, נתראה שבוע הבא. להתראות, תודה רבה. תגיד, אתה מכיר את המעלית המהירה בעולם, אתה יודע איפה היא? לא, זאת אומרת, זה מתבקש לציין איזה משהו בדובאי או בסין, אבל אני מודה שלא. אז ככה, אתה היית מאוד קרוב, כי בדרך כלל אומרים דובאי, בחריין. כן, לא סגר. אבל זהו, שלא שם. היחיד שידע את התשובה, ואני כל שבוע חוזר ואומר את זה, זה רק רענן בן בסט, מנכ"ל החברה הגיאוגרפית. אוקיי. חבר אישי, כי זאת העבודה שלו. כמו שאני אשאל אותך משהו, אז אחרים אתה לא תדע. נכון. זאת העבודה שלו, לדעת דברים כאלה. קיצור, המעלית המהירה בעולם נמצאת בסין, בגונז'או. איפה שערן זהבי שיחק, 530 מטר, 111 קומות, המעלית עולה במהירות של 75 קילומטר בשעה. שזה בערך 43 שניות ל-111 קומות. שזו הדרך שלי, נקרא לזה בחינניות, משהו, להעביר את המיקרופון תמיד לאורח שלי, לא לנאום המעלית, כי אני פחות אוהב את המילה נאום המעלית. צ'רצ'יל היה נואם, עוד מישהו שהוא חושב שהוא צ'רצ'יל, גם אוהב לנאום. זה יותר סוג של סיפור המעלית, 2-3 דקות, מי זה אייל ישראלי, מה הוא עשה, מה הוא עושה, ואז אנחנו נתחיל לדבר הרבה מאוד על זכיינות סיכוי, או סיכון. קודם כל אני חושב שזה יכול להיות מאוד חברי, שהיית זורק לי בבוקר, איזה שאלה אתה הולך לשאול אותי, והייתי יוצא פה שפיץ, יצאתי פיתה, אבל אמרתי סין. כולם יצאו פיתה. כולם יוצאים פיתה? כולם, אמרתי רק אחד, ידע. אבל אתה היית יחסית קרוב. הייתי יחסית קרוב, אז אני מרגיש טוב. אוקיי. טוב, אז קודם כל איזה כיף להיות פה, ותודה רבה שהזמנת אותי. וכיף להתארח כאן, אז שמי אייל, אני בן 50, תושב השרון, נשוי ואב לשלושה. רגע, בנימינה זה נחשב כן, גבעת עדה נחשב בנימינה, גבעת עדה, אלה מושבות שנקראות בשרון הצפוני, וקצת אחרינו זה מתחיל להיות מישור חוף הכרמל, מועצה אזורית חוף הכרמל, אנחנו עדיין שרון. מומלץ לבוא לבקר דרך אגב, אזור יפה של קרמים וענבים ומעיינות, מאוד יפה. אני מסכם עד היום קרוב ל-28 שנים של ניהול בעולם הכימונאות, כל הקריירה שלי בעולם הכימונאות, בגיל מאוד מאוד צעיר, כשהתחלתי את התואר הראשון שלי במנהל עסקים, התחלתי בפז וביילו, עשיתי שנים ארוכות שם בחברה, בזמן שיילו פרצה ואפה קדימה, והייתי חלק מהצוות שפתח הרבה מאוד חנויות, וייצא וסגנן את ילו כמובילה ברשת חנויות הנוחות, שנים מאוד מאוד תובעניות ומדהימות שעיצבו אותי כמנהל. לאחר מכן הייתי מספר שנים ברשת אפריל, קוסמטיקה יוקרתית, הייתי סמנכ"ל התפעול, המחירות של רשת היוקרה, היחידה מסוגה בארץ. הייתי 5 שנים ברשת מגנוליה, במהלכן תחילה כסמנכ"ל, לאחר מכן Managing Director Israel, ניהלתי את הפעילות. מגנוליה ישבה ב6 מדינות בעולם, לא כולם יודעים את זה. כן, חברה ישראלית? חברה ישראלית, המצאה של בחור בשם אודי כהן, מאוד מוכשר, שהמנכ"ל היום גם כן מאוד מוכשר, תומר אייסברג, שהרבה שנים מנהל את הקבוצה, באיזשהו שלב שהפעילות הייתה בידיים של קרן גדולה, אז הייתה פעילות ב6 מדינות, ובסוף, ב3 שנים האחרונות שלי ניהלתי את הפעילות בארץ, כשתומר עבד קשה מאוד והתרוצץ בעולם. הייתי מנכ"ל של נאוטיקה טימברלנד, קנת קול, בקבוצת סקל ובריל, בדלטה הרבה שנים, ובשנים האחרונות, בקבוצת שופרסל, סמנכ"ל של בי פארם, רשת הפארם, שכבר, האמת היא גדולה מאוד, אנשים לפעמים נבלד ב16 מיליארד של שופרסל, אז בי נשמעת. טוב, אני זוכר את היום, זה לא היה היום, זה היה הלילה, שבו בלילה מתגו את כל סניפי, ניו פארם. כל הסניפים של ניו פארם, בלילה אחד. בבי. בבי.
כן. אני זוכר, אני גר ברעננה, יש שם 2 סניפים, אם אני לא טועה. ברעננה באחוזה. יש אחד באחוזה ואחד ברחוב ירושלים, או היה, סגרו אותו אחר כך. כן. ואני זוכר שבבוקר קמנו וואי, ביפם. מדהים. וזה בלילה אחד עשו את כל הסניפים. זה מדהים, זה עבודה. רק שופרסל יכלה בעצם לעשות דבר כזה, לקנות רשת כמו ניו פארם, השקיע סכום עתק. לא, לקנות אפשרי. לא, לקנות ולהשקיע. להשקיע ולהעיף את זה עם מנכ"ל מאוד מוכשר, בשם אורי וטרמן, שהגיע והרים את כל הפעילות, וכל הצוות של בי עבד מאוד מאוד קשה. אני לפני מספר שנים הגעתי לשם, ואנחנו הבנו חלק מהסיפור שלנו, היה גם להתחיל להניע את עולם הזכיינות, שזה עוד שנייה יוביל אותנו לדיון שלנו. בי עושה כבר מעל מיליארד שקל בשנה, עסק מאוד מאוד רציני, שמפעיל 100 סניפים וגדל והולך. ובתוך העולם הזה גם של המורכבות של סניפי פארם ורוקחות, קוסמטיקה, דרמו, תינוקות, מזון, טקסטיל והמון, ועולם של רוקחים, וחסרים הרבה רוקחים בארץ. החברה הבינה שהיא חייבת להתחיל לגדול לעולם של זכיינות, ומשם, עוד שנייה אנחנו נשזור את זה בשיחה שלנו, עשינו מהפך מאוד מאוד גדול, גייסתי הרבה מאוד זכיינים, והיום החברה כבר, 35%, אפילו יותר מזה כבר היא זכיינית. זה סיפור מעניין מאוד. זהו. נגענו, התחלת לזרוק את המילה זכיינות וגילוי נאות, נגיד, גם אני הייתי בזמנו גם זכיין, וגם אחר כך הייתי בכובע של המזכה, של רשת מאוד מאוד גדולה, כך שאני מכיר את החוויות ואת הניואנסים, אני לא אגיד את כולם, אבל את חלקם. את העיקריות, את העיקריות. אגב, ובעיקר אנחנו אומרים, אגב, זה בעיקר הכאבים, אתה יודע, ככה זה עובד, אנחנו בסוף זוכרים את הכאבים. כן, כן. בואו רגע, קודם כל ננסה להגדיר. מה זה בכלל זכיינות? אוקיי. מה זה בכלל זכיינות? אני חושב שזכיינות היא... לפני העניינים הרגולטוריים ו... כן, אנחנו בכלל עוד לא שם. מה זה? מה זה בכלל? אם ישאלו אותי רגע מה זה זכיינות, אז אני אומר, זה דרך של חברה או רשת, ועוד שנייה אנחנו נדבר מתי צריכה או לא צריכה לעשות את זה. מזכה וזכיין. המזכה, הרשת המזכיינת, נכון? לגדול ולצמוח, לגדול או בכמות הסניפים, או לשפר את התוצאות של הסניפים הקיימים, בין אם זה סניפים, זה יכול להיות בכל מיני תחומים, זה לא חייב להיות רק בריטל, אני עובד בתחום החינוך גם, וגם בתחום הריטל. לגדול, לצמוח, לשפר את התוצאות שלהם, אבל תוך כדי להציע בצורה, ובעיקר צריכה להיות שקופה והוגנת ושומרת על הזכיינים שנכנסים לשורותיה, להציע דרך לאנשים עם אופי יזמי, להתפתח, לפרוץ ולגדול, אבל זה חייב לעבוד לשני הכיוונים, וזה משהו שאנחנו... ואני אתן כל פעם במהלך השידור אינפוטים שלי, זה גם דרך שהיא יותר זולה ופחות מסוכנת למזכה, לפתח את העסק שלו. נכון. אם אתה עכשיו צריך לפתוח עסק כמו מישהו שאנחנו מכירים, לתמרוקים וטיפור כזה למתבגרים ולנוער ולנערות, במקום שאתה תשים את הכסף על החנות. נכון, אתה מביא זכיין. אתה מביא זכיין שהוא שם את הכסף על החנות, אתה מספק לו את כל שאר הדברים, תכף נדבר גם על מה. נכון. אבל זו גם אחת הדרכים של בעלי העסקים. לגדול מאוד מהר. לגדול מהר עם מינימום סיכון. נכון. אבל גם את זה צריכים לדעת לגדר. נכון, כי אם לא, אתה חושף את הזכיין לסיכון שיכול להשפיע על כל החיים שלו, וגם את עצמך, ברור. מה ההבדל בין זכיינות לבין פיתוח עסק עצמאי? ובואו נלך על משהו שאנחנו קצת קשקשנו לפני השידור. אני לא אציין שמות, אלא אם אני חושב שזה בסדר. אוקיי. מה ההבדל בין לפתוח פיצריה עצמאית לבין להיות זכיין של רשת פיצה? ברעננה. נניח, איפה שאני גר. אוהבים פיצות ברעננה, יש הרבה פיצות. היתרון הגדול הוא, ושוב זה יביא אותנו אחרי זה לדיין על האם הרשת ערוכה ומוכנה כבר לתת זכיינות בצורה מקצועית. נגיע. קודם כל, מה ההבדל בין עסק עצמאי לפיצות, או בכלל עסק עצמאי, לבין זכיין באותו תחום? הפלטפורמה, רשת ערוכה, מוכנה, מקצועית, מוכחת בתוצאות שלה, עם מוניטין, עם היכרות של הקהל הצרכני, עם כלים שהיא יודעת לתת לזכיין, לא רק כך את השם שלי, בואו נדביק אותו לקיר ותתחיל לעבוד, ספקים, הסכמים מסחריים, תהליכי קליטה, הדרכה, ליווי עסקי, שמירה, לשמור עליו, שלא יטעה, אוקיי? כל זכיין בסוף שנה פוגש עובדנים, אוקיי? רשת צריכה לדעת לנהל את הזכיין ולשמור עליו, זה האחריות של הרשת המזכיינת, לשמור לאורך כל השנה, שבסוף השנה אולי הוא עשה עבודה מדהימה במחירות, אבל פישל בצד של המלאים, ופתאום פוגש איזה 50 או 100,000 שקל אובדנים. הרשת צריכה לדעת לתת 360 סביב הזכיין, שיהנה מהרפיוטיישן שלה ומהיכולות שלה, ובעבור זה היא דורש איזשהו, אוקיי, עמלה, אחוז, לא משנה רגע ההסכם, אבל היא צריכה לדעת לתת לו את השם ולשמור. אם כבר נגענו במזכים, אנחנו ניגע רוב התוכנית בזכיינים עצמם. מי בשל ולמי נכון לעשות הצעד הזה כמזכה קודם? רשת שיודעת שהיא מסוגלת לתת את אותם 360 שאני אמרתי. זאת אומרת, אתה יודע מה זה מתחיל בדברים הכי בנאליים.
מגיע מחר איזה זכיין, היום פונים אליי הרבה, ואנחנו נדבר על זה גם כן, אני רוצה לפתוח עוד סניפים, בוא ניתן זכיינויות. אני אומר לבעל הבית, שנייה, אתה יודע מה לתת? מחר מגיע אליך בחור צעיר, מאוד מאוד מלא רוח ותשוקה להקים עסק, אתה יודע לסובב אליו מסמך ולהגיד לו, שנייה רגע, הנה תיק זכיינות, הנה ככה אנחנו עובדים, זה הכלים שאני מציע לך, זה השם, זה התהליך, אלה האחוזים שלך, אני יכול, זה האקסל רגישות, תעשה ככה, תרוויח X, תעלה לפה, תרוויח יותר, אתה יודע להציג משהו, יש לך נהלים סודרים, יש לך, המטה שלך יודע לנהל זכיינים, בוא נפתח רגע סוגריים, אוקיי? לנהל... מטה. כמה אנשים שאתה מכיר בחברות שהן יחסית צעירות, יש מטה. אז גם שם, אתה יודע, הפערים הם מאוד מאוד גדולים, בין חברות סופר מקצועניות היום בארץ ובעולם, שזה כבר תורה כתובה, וגם במטה יש פרסונות שמטפלים. זו חברה גדולה כבר. נכון, משהו אחר. בקטנים יש את אלה שמבינים שהם צריכים, אז הם בונים את זה. גם יש לי כמה לקוחות כבר שלקחו אותי באמת בעבור בנייה של כל הכלים, לפני שהם יפגשו זכיין ראשון, שאני מאוד מעריך את זה, אני חושב שזה מקצועי, ויש כאלה שאומרים, בניתי קונספט, מה אתה אומר? בוא נעשה זכיינות. איזה זכיינות? מה אתה מחר מציע לבן אדם? אתה יודע להראות לו שיש לך כבר איזה 5, 6, 10 חנות שעובדות, בועטות, יש תוצאות. מה אתה אומר? מזכה. רגע, קח אוויר. לפני שאתה בכלל פונה לעניין של המזק של זכיינים, כי זה גם מאוד מפתה. אמרנו, ברור. סיכון גדול, זה סיכון קטן והתפתחות גדולה. הוא יכול מחר עוד 20 סניפים לפתוח ככה. בוא רגע, תוכיח שיש פה באמת חר, שיש פה עסק, שהעסק הזה באמת יודע להרוויח כסף. שאתה יודע לנהל אותו, כי בשלב הבא, לא רק שאתה תצטרך לדעת לנהל אותו עוד יותר טוב, גם תצטרך לדעת לנהל את הזכיינים. נכון. קודם כל, תוכיח מספרים שיש פה עסק. יכול להיות שיש, איך אמרת, קונספט מעולה. נכון. באמת מעולה. אבל אם אתה לא יודע את הקונספט הזה להעביר לשלב הבא, לעסק, ולעסק רווחי, ולעסק שיש לו ספקים, ושיש לו לקוחות, ושיש לו כבר קשרים עם הבנקים, וקשרים עם נותני אשראי למיניהם, איך אתה רוצה לקחת זכיין? מה תגיד לו בדיוק? מה יהיה הערך המוסף? על מה בדיוק הוא משלם? אני מסכים איתך, הוא פשוט ימצא את עצמו מבולבל. הזכיין יושב בחנות, אמרת ספקים, הסכמי סחר, יש זכייניות, רשתות זכיינות היום, שנותנות 100-150 ספקים לזכיין שלהם. אתה יודע מה זה מחר זכיין? ישירות. הסכמים, עם מחירים מיוחדים. הסכמים, נכון, עם הכל. רשת צריכה לדעת איך מחר להכניס איזה גם בחור צעיר או בחורה מנוסה יותר, לא משנה, ולהגיד לה, אוקיי, את מתחילה לעבוד מול 150 ספקים. קודם כל ההסכמים, הכל צריך להיות תפור, המטה צריך להיות תפור ולדעת איך נהל את הזכיין, אבל גם צריך לוודא שהזכיינית יודעת איך לתקשר עם... זה נכון, אגב, אני יודע שזה נעשה בחלק לפחות מרשתות המזון, בתי קפה שגם אם הרשת בחרה זכיין, אומרת לך, חכה, יש תהליך. אתה קודם כל תעבוד חודש פה. נכון. חודש פה. תבין שזה באמת מה שאתה רוצה לעשות, שזה מתאים לך. תלמד קצת דרך הרצפה. נכון מאוד. ורק אחר כך ניכנס לשלב הבא. כן, 2-3, רואים שכל הצדדים מרוצים והכל טוב, אם לא... יש שהוא בכלל שם הרבה כסף ומשקיע וכאלה וזה. נכון, גם מדד האחריות שלך כרשת מזכיינת, כשמחר אתה בא ואומר למישהו, בוא נפתח בית קפה, 2 מיליון שקלים כל ההוצאה. קטנה. זה עדיין... קטנה. זה הרבה יותר לדעתי. זה תלוי מאוד איזה רשת, אוקיי? למה זה הרבה יותר? כי זה לא מספיק רק שולחנות, כיסאות, מיזוג, כיבוי אש, בלה בלה בלה, גז, חשמל, כל הדברים האלה. אתה גם צריך הון חוזר לחודשים. נכון, לשנה הראשונה, נכון. אתה צריך כסף לשלם משכורות, עוד לפני שיש לך מספיק כסף, ולשלם שכר דירה, ולשלם מים, ולשלם... זה במקרה שאתה מקים עסק חדש, נכון. לפעמים אתה מקים עסק, אתה לוקח עסק שהוא קם, אבל דרך אגב... אם לקחת, אז הבדיקות הן שונות לגמרי. נכון, אבל גם שם יכול להיות שהוא לא עושה עבודה טובה, ואתה צריך להרים אותו, ואם עכשיו חצי שנה אתה לא תרוויח שקל, לא נהפוך הוא, תביא קצת כסף מהבית, ולא נערכת לזה, אתה מתחיל ממצוקה. התחלנו רגע דווקא בעניין של המזקים, גלשנו מיד לזה. מה עוד חשוב כשאתה פוגש מזקים דווקא חברות? משהו שאמרת מקודם, שבדיוק אמרתי בוא נפתח סוגריים. אתה דיברת כבר פעמיים על איך מנהלים את הזכיינים. זה לא חוכמה מחר לפתח מודל. איך מנהלים זכיינים? אני יודע איך אני ניהלתי זכיינים. איך מנהלים זכיינים? אתה גם מלווה את בעלי העסקים עצמם. כן, ברור. את החברות המזכות. ברור. היום אני מלווה היום בשני כובעים, אני לא רוצה רגע לגלוש אליי, כי אני גם מלווה את הזכיינים והזכייניות בתור תהליך מסודר, ומתכוון ללוות אותם הרבה שנים, וגם מלווה את החברות המזכיינות על מנת שלא ישגעו, אוקיי? אבל מחר חברה שיוצאת לזכיינות,
פתאום ממנהלים צעירים אולי ובועטים, שעושים עבודה נהדרת, מתחילה לנהל אנשים שנכנסים עם יותר כסף. בוא נדמיין רגע אותך ואותי, ועוד 10 שכמותנו, נשים וגברים מאוד מוכשרים, נכנסים אחר לרשת קימונית ומתחילים לנהל את הסניפים. זה לא אותו אירוע עבור המטה, לנהל בן אדם מאוד מנוסה שהשקיע כסף, שעבר דבר או שניים בחיים שלו, לעומת איזה מישהו מאוד צעיר, לא שאני חלילה מפחית, אוקיי, אני מדבר על ניסיון ויכולות כלכליות, שנכנס לפני 2 ניהל איזה סניף, עושה עבודה טובה. צריך לדעת לנהל את זה. זה מעבר לזה. זה דורש סט כישורים אחר. ברור. אגב, שיכול להיות שיש לה מזכה. כי להקים עסק, יש לך רעיון, יש לך קונספט, הקמת עסק, הוא רץ, הוא אפילו עושה יפה, יש לך כבר 2-3 סניפים בארץ. אבל לעבור לשלב הבא, שאתה כבר מזכה, נותן זכיונות, מנהל את הזכיינים, זה סט כישורים אחר, שיכול להיות שיש לך, ואם כן, אתה גם צריך, גם אם יש לך אותו, אתה צריך גם לדעת, אתה צריך להתחיל לנהל את המשאבים שלך, גם זמן. נכון. איך אני מנהל את מה שיש אצלי, ושייך לחברה שלי, 4 סניפים שכבר קיימים ועובדים, ואת הזכיינים. יכול להיות שמה שנכון לפעמים, ודיברנו על זה גם קצת לפני השידור, זה לא אותו אחד לקחת צעד אחורה, להגיד לרגע, אני מביא פה מישהו שיפתח את עניין הזכיינות, הוא יגייס, הוא יכשיר, הוא ידריך, הוא ילווה, בשם שלי, או כשכיר, או כמי שחוצה. בול. כי אני לא יודע לעשות את זה. אתה לא יודע כמה אתה מדייק. אני יודע להסתכל במקרו מלמעלה. נכון. לרדת למיקרו, לשבת עם זכיין, לפחות בתחילת הדרך, כל שבוע, על איך הוא עושה, על מה הוא עושה, על מה אומרים האקסלים, מה אומרים המערכות ניהול הלקוחות, עם כל הנתונים, אין לה תמיד את הזמן לזה. נכון. אבל אתה יודע מה? אתה כל כך מדייק, ועל זה דווקא לא דיברנו לפני השידור. אם אני מסתכל רגע על השנים האחרונות שלי בשופרסל בבי, בתחילת הדרך היו זכיינים בודדים, ולאורך הדרך אנחנו החלטנו שאנחנו צריכים להגדיל את זה בצורה משמעותית, ואז ההנהלה קיבלה החלטה, מדבר גם על הנהלת שופרסל בכלל, קיבלה החלטה שאדם כמוני בתפקיד שלי, מתנתק מחלק מהתפקידים הקודמים שלו, שגם זה הניהול הרשת, וניהול כל מערך הרוקחות והאחרון, ומתחיל להתמקד בצורה מאוד מאוד מקצועית בעולם הזכיינות. אני, סמנכ"ל בחברה, עזבתי את הטיפול היומיומי של חלק מהדברים, והתמקדתי כל כולי בעשרות זכיינים פתאום שנכנסו. אני מדבר איתך, אבל ברזולוציות, א' ששמו סמנכ"ל על זה, לא הביאו איזה מישהו, שמו סמנכ"ל בתוך התהליך שנהל את הסיפור הזה. הקדישו לזה משאב, בול. משאב בכל המובנים. אבל אני רץ... זמן, איכות, בן אדם, משכורת. נכון, אבל אני רץ לכל הסניפים. אני רץ כבר 30 זכיינים, אני רץ מסניף לסניף, יושב איתם כמו מנהל אזור שאתמול התחיל את התפקיד הזה, יושב איתם בדיוק כמו שאמרת מקודם, עם דוחות, נתונים, הכוונה, עזרה, מסיר להם מכשולים מהמטה. מה למדת מזה? וואו, מלא. זה בעצם היה הצעד הראשון שלך... לא, אני הרבה מאוד שנים מנהל זכיינים, הרבה מאוד שנים. אבל בסופרסל זה נעשה ככה פה זה היה הארדקור. א', ההרכב, המודל הזכיינים מאוד מורכב בתוך רשת של פארם, וסניפים שפרודים הרבה, ועולם של רגולציה, משרד בריאות, נרקוטיקה ותרופות. אני חושב ששם אני ממש למדתי את המורכבות של ניהול, של טרנספורמציה של חברה מלא זכיינית למאוד זכיינית, איזה שינויים החברה צריכה לעשות, במהלך התפקיד הזה גם בנינו את כל הנהלים ואת הספרות ואת כל מה שצריך, והיום בי כבר צריכה להיות באמת ונכנסת לעולם שהיא כבר חברה שיודעת לנהל זכיינים. לפני 3 שנים זה היה פחות, כי היו ממש בודדים. זכיתי לראות מהלך מאוד משמעותי, איך חברה הופכת להיות זכיינית, וכמה אנרגיה נדרש, וכמה תשומות ניהוליות, וכמה אחריות גם מול האנשים, כמה שקיפות ותהליכים באמת לנהל זה, ולא תמיד החברה מבינה לגמרי את האירוע הזה, שהיא פתאום הפכה להיות זכיינית או מזכיינת. מה קורה, אני בטוח שקרה, באירוע של זכיין פתח סניף של ביפאם, בשיתוף עם סופרסל, עם המורכבות העסקית, כל רשת עם הרשת שלה, ולא הולך לו. לא הולך לו בהתחלה. הוא מתחיל להיחנק כלכלית, כי כמה כסף כבר הוא יכול להביא עוד ועוד מהבית. אני חייב לציין בקושי. זאת אומרת, באמת, אנחנו בנינו, אולי זה הדיון הזה, הדוגמה היא לא מדויקת, כי אנחנו בנינו את זה בצורה מאוד מדורגת. קודם כל, סניפים שקיבלו היו סניפים תפעוליים. זאת אומרת, הזכיינים היו תפעוליים, ונתנו להם איזשהו מצנח ששמר עליהם בכל התקופה הראשונה. שזה נדיר, אגב. זה נדיר וזה מדהים, ולכן גם אנשים... המזכה אומר, תסתדר, בעסק, תנהל אותו. אין כסף, תעשה...
פה השיח היה אחר פה לגמרי. אתה לנקות את העסק, במקום להביא חברת ניקיון, אני בכוונה כאילו יורד כן, כן, אתה צודק. אני חושב ששופרסל כחברה... אין קופאי, בואי תראה, אתה גם קופאי וגם עובד ניקיון, תחסוך כסף. החברה גילתה הרבה אחריות כלפי הזכיינים שלה, גם כחברה ציבורית, גם כחברה שמאמינה מאוד במהלך הזה, אז כל ההנהלה הייתה מאוחדת בדעתה שצריך לשמור על הזכיינים, אחרת זה לא יצלח. אז הזכיינים הראשונים קיבלו מודל ששמר עליהם. אמרת משפט מפתח. שהחברה החליטה... שהמזכה תפקידו, בין השאר, לשמור על הזכיינים. חד משמעי. כי אם לא, זה גם יעלה לו כסף. כי אם זכיין יום אחד, לא בא. הוא אומר, זהו די, אני חנוק, לא יכול יותר. אין לי. וואו, זה יכול להיות שריפה בשדה קוצים. זה סכנה קיומית לחברה. זה סכנה לחברה, זה נכון. נקודה שחורה לחברה. נכון. זה מה, פתאום נסגר סניף, לא נפתח. אנשים באים לקנות. לא, סגור, שלט. ככה זה אפילו פחות נורא מזה. זה יחסי ציבור מאוד רעי. מתחילים להתלונן שלא מטפלים בהם טוב, שהחברה לא שומרת עליהם, שהם לא מרוויחים כסף. מתחיל שיח. אני צריך להגיד לך מה קורה, כשהתחיל שיח בין כל הזכיינים, שהם יספרו לכל החברים שלהם בחוץ, אל תבואו, אל תתקרבו. אל תגיעו לפה, פה לא אכפת מכם, ואתם לא שיח בין הזכיינים תמיד יהיה, וזה בסדר. נכון, וכלפי חוץ גם. צריך לדעת לנהל. נכון. כי זה בסדר, זה כמו שיש לך ילדים. כן, כן. בטוח כמו אצלי יש קבוצת וואטסאפ של בלי הורים. ברור. בלי הורים, גם פה, זה תמיד. בואו רגע נדבר יותר על הזכיינים, כי הם בעיניי טיפה יותר חשובים. אוקיי. דיברנו ככה קצת מקודם על ההבדל בין ככה לפתוח עסק עצמאי כמו פיצריה, לבין להיכנס לזכיינות. מה היתרונות בעיקר למישהו צעיר וחסר ניסיון? כי אני, לפחות מהניסיון שלי, חלק מהזכיינים הם כאלה. זה פעם ראשונה. נכון. יש להם פה הזדמנות, הם רואים זכיין, חברה גדולה, זה מסנבר. מה היתרונות בזה לזכיין? להיכנס כזכיין, בעיקר אם זו חברה שהיא כבר מוכחת. אנחנו לא נדבר על דברים שהם לא מוכחים, ומישהו יש לו רק רעיון. זה דיברנו מספיק. זה גם יש, כן. אנחנו מדברים כרגע על אירוע, זכיין, בחברה שהיא כבר מוכחת, שאפילו כבר יש לה זכיינים, או שהוא מוכחת עסקית. איזה יתרון יש לו? מה תמליץ לו לעשות לפני שהוא מתחיל באמת לעשות צעדים אופרטיביים, שהוא מגיע אליך? קודם כל אני חושב שאתה יודע, זה קצת ללכת, זה לא זינוק לחשיכה. זה להיכנס לעסק, היום זכיין צעיר, אוקיי, סתם אמרנו צעיר, בסדר? צעירה או צעיר שרוצים עכשיו לפרוץ קדימה, עבדו הרבה מאוד שנים, הם מאוד אמביציוזיים, הם עובדים חזקים, מנהלים טובים, ניהלו חנות, הגיעו לאיזושהי תקרת זכוכית, ב-X משכורת, רוצים מאוד לגדול. זכיינות תפעולית, במודל הפשוט שלה, שגם לא דורשת השקעה גדולה, יש היום רשתות שנותנות ב-50,000 ש"ח כבר איזשהו מודל של זכיינות, שהזכיין או הזכיינית יכולים להיכנס פנימה, והם לא קופצים אל עולם של איזושהי סכנה, בפרט בתפעולי. יעשו עבודה גרועה, סליחה רגע שאני מדבר ממש בפשט, במספרים, אוקיי? יעשו עבודה גרועה ולא נעלו את העסק טוב, אז יישארו עם 10,000 שקל, בסדר? יעשו עבודה טובה בתוך היכולת המצומצמת שלהם, יגיעו ל-20 ו-30 גם. יכול להיות שחלקם לא הגיעו למשכורות האלה, וזה פתאום יכפיל וישלש. נכון. אבל הם בתוך מסגרת שמורה, יש להם כבר קהל לקוחות, יש להם חנות עובדת ופעילה, בפרט הזכיינים התפעוליים, יש להם מוניטין, הם צריכים לעשות את העבודה הטובה ביותר בשביל להיות בן 10 או בן 30, אבל הם לא קופצים מחר ומתחילים להביא כסף מהבית ומפסידים. נכנסים לאיזה סייב זון, ואז מחליטים על ציר הזמן, אם הם גדלים, לוקחים עוד חנויות וקצת מתפתחים, או שלמדו 2-3 איך זה עובד, וקופצים לזכיינות היותר מורכבת הבאה. אבל אין פה באמת במודלים האלה איזה סיכון מאוד גדול. אלא אם כן, אתה ממש לא מתאים לזה. מה הסיכונים שצריך לקחת בחשבון? בזכיינות תפעולית... אמרנו, זה סיכוי מול סיכון. אמרנו, סיכוי, יש פה פוטנציאל לטעמי, אם עושים את זה נכון, להרוויח יותר, שוב אני אלך לפיצריה הפרטית או פיצריה של רשת. לטעמי מפיצריה של רשת מוכחת, יש לך סיכוי להרוויח יותר כסף. נכון. יש לך סיכוי, עם כל מה שקורה, יש לך סיכוי להרוויח יותר כסף. אבל בואו רגע גם נדבר על הסיכונים, כי זה אולי הדבר החשוב. אנשים לא רואים את הסיכונים. אנשים מתפתים, רואים, וואלה, יש פה כסף, וזה, והם מראים להם גם לפעמים מצגות מסנברות. כן, כן. מה הסיכונים? זכיין או זכיינית שנכנסים צריכים להיות ערים, לדעתי, בואו שוב נדבוק רגע במודל התפעולי הפשוט, בשני דברים עיקריים. אחד, יכולות שלהם לנהל כוח אדם, אוקיי? ולא להתפזר. זה ההוצאה הכי יקרה בחנות. אני יכול להגיד לך מניסיון, מ-15 למרץ 20, שזה שריקת הקורונה, אוקיי. זה עד היום, זה הפך להיות קשה. ברור. למה כולם אומרים לזכיינות? אני זוכר כמה היה לי קשה, אחרי שנה, בענף שאני הייתי בו לפני כן, במרץ 21, אחרי שנה,
כמה היה לי קשה להחזיר את העובדים. ברור. אני איבדתי מאות עובדים. לא רצו לחזור לעבודה. נכון. אגב, מסיבות שהם פשוט עשו הרבה כסף. הלכו בין אם זה לוולט, או יש לי עובדות מדהימות שעזבו והתחילו לאפות עוגות בבית, ופתאום גילו שהם עושות הרבה כסף והם בבית ליד הילדים. ועד היום. לא רצו והנה לחזור. עכשיו והם עדיין שם. ובא לנו עכשיו שנה וחודשיים של מלחמה. נכון, נכון. איבדנו הרבה עובדים. מה תעשה? אין עובדים. אם זכיין יכול לאפשר לעצמו דברים שרשת מזכה לא יכולה, אוקיי? זכיין בתוך המודל העסקי שלו יכול להרשות לעצמו לשלם טיפה יותר, לתת פינוקים, להכניס בשותפות איזשהו מנהל. רשת לא יכולה, כי אז יעשו לה איזשהו, אתה יודע, איזה בדק בית בין הסניפים ויהיה לה בלגן. זכיין יכול לתת קצת יותר ולגייס ולהצמיד אליו, מנהל מאוד טוב, או עובדים איתו. דרך אגב, במודל התפעולי שדיברתי, מצופה מהזכיין לנהל את החנות. אני כמזקק שהייתי, לא הסכמתי עם זה. שמה? לא הסכמתי. רבי, אמרנו משכורות. לא, זה בדיוק מה שאמרתי עכשיו. משכורות אחידות בכל הרשת. אתה תמשוך כמה שאתה רוצה אליך לכיס כמשכורת. אבל משכורות של אותם אנשים ברשת הן אחידות. אתה רוצה לתת מעבר בונוסים, זה משהו אחר. רוב הרשתות לא מקפידות. לעניות דעתי על מה שאתה אומר עכשיו. מאוד חשוב. המשכורת לשעה של תפקיד כזה וכזה היא אחידה בכל הרשת. המשכורת לשעה של תפקיד כזה וכזה אחידה בכל הרשת. מה גם שברגע שחורגים, זה כבר חורג ממודל הזכיינות. זה כבר חורג מהמודל העסקי. כל שקל שאתה מוסיף לעובד לשעה, תכפיל אותו בכמה שעות בחודש שהוא עובד, תכפיל אותו בהוצאות שיש לך לעובד, זה פתאום כבר מזיז לך את המודל העסקי. אז אתה בא ואומר, רגע, אבל אני לא מרוויח כמו שדיברנו לפני שנה כשפתחתי את העסק, את הזכיינות איתך. בטח שאתה לא מרוויח, כי אתה מוציא פה עוד שקל על עובד לשעה, ופה עוד שקל לעובד לשעה. אתה לא מרוויח. מרוויח פחות. בהיכרות שלי עם עשרות רשתות ולקוחות, והרבה שנים שאני מנהל זכיינים, לפחות ב5 חברות גדולות, אין אכיפה על הסיפור הזה, נהפוך, יש הרבה רשתות שגם שומרות על הזכיין, בודקות איך הוא בלייבר קוסט, אבל לא אומרים לו, אתה תדבוק במספרים שכולם. אני מבין מה אתה אומר, אבל הרוב לא. בלתי אפשרי ונכון לרדת לרזולוציה של כמה הוא משלם לכל עובד. לא בתשלום, באחוז. אבל כן, לראות כמה אחוז מתוך הפדיון הולך למשכורות. כן, לייבר קוסט. חרקת מזה, סימן שמשהו פה שילמת יותר. נכון, זה האחריות של הרשת. החלטת לתת קרן השתלמות, כדי להחזיק עובד טוב, שזה שיקול. עובד רוצה לעזוב לי, אני החליט שאני נותן לו קרן השתלמות במקום עוד X לשעה. אבל זה חורג לך מהלייבר קוסט. קח את זה בחשבון. אני מבין את מה שאתה אומר, זה לא מה שקורה ברוב, אני לא מכיר בקרב אף אחד מהלקוחות שלי לדעתי, אלא אם כן מישהו מהם עושה את זה ואני לא מכיר, איזושהי אכיפה באמת על הסיפור הזה. האכיפה היא רק בסוף באחוזים. כמה? זה המקום של האחריות. זה האחריות של החברה גם לשמור עליו, לראות שהוא לא משתולל מה-15% לייבר קוסט, פתאום זינק ל-20, ואז הוא מתפלא שלא נשאר לו אחוזים, 20% ולא נשאר לו כסף. וגם אם הוא משתולל. קח את זה בחשבון שאם הלייבר קוסט שלך גבוה, ברור. בשורה התחתונה הרווח התפעולי, כי בסוף מודדים רווח תפעולי, הרווח העוני זה סיפור אחר, הרווח התפעולי שלך יהיה נמוך. נכון, אבל זה בדיוק מתחבר לאם הוא מקבל מודל או לא. שני הדברים העיקריים ששאלת אותי מקודם, מה התמרורי האזהרה שהוא מאוד צריך לשים לב, באמת לפני שהוא נכנס לעסקה, והוא רואה את המחירות, ואיזה אחוז למשל הוא מקבל, מה הלייבר קוסט, ושהוא יכול לשמור על זה, כי אם הוא יאבד שם רסן, זה ירסק אותו, הוא לא ירוויח. והאם זה כולל גם את השכר שלו? כן, בדרך כלל הרשת, זה שקוף מראש, הרשת, תגיד, אנחנו מצפים ודורשים, הרוב בפרט בזכיינות תפעולית, שהיא הבסיסית, דורשים נוכחות של מנהל, אומרים לו כמה יעלה לו יתר הצוות, כמה הוא צריך להיות בלייבר קוסט, והוא די יודע למה הוא יגיע, אלא אם כן שוב, הוא לא יודע לנהל את האירוע הזה, אז זה סימן אזהרה לזכיין, אם הוא לא יודע לשלוט בכוח אדם שלו. הדבר השני, המאוד מאוד חשוב, זה מלאים. עזוב רגע, אני שם שנייה את המחירות, ההנאה היומיומית, מלאים. אם זכיין לא יודע לנהל את העסק כמו שצריך, מעבר לכוח אדם, ולא יודע לנהל את המלאים שלו ואת הספירות, אפילו ברמה של תעודות, הקלדות, תעודות וספירות מלאי, גנבות, אובדנים, lost waste, במזון יש לך גם אובדנים של טריות וכאלה, הוא יכול בסוף שנה לפגוש סכום מאוד מאוד גבוה, שהוא לא לקח אותו בחשבון, ואלה תמרורי אזהרה, שאם בן אדם לא נמצא ביכולות ניהוליות מספיק גבוהות, אני לא בטוח שהוא צריך להיכנס לזה. מי צריך ללמד אותו? מי צריך להכשיר אותו? קודם כל זה צריך להיות, השלב הראשוני הוא שצריכים לגייס את הבן אדם הנכון. רשת לאו דווקא חייבת להכניס מישהו להתחיל ללמד אותו עכשיו את כל התורה. בוא ניקח רגע דוגמה מהרשת שאתה עבדת בהרבה שנים, מביפרם. אוקיי. נניח שרוקח סיים את הלימודים שלו, רוצה עכשיו להיות זכיין של ביפרם. אוקיי. אז אנחנו בחרנו רק ספציפית אנשים שמאוד מאוד מתאימים. מתאימים, יכול להיות שגם זיהיתם שיש להם יכולות ניהול, כי עשיתם להם מבחנים, ברור. כל מיני טימה וכאלה מכונים, אבל זה עדיין לא אומר שהוא יודע באמת ליישם את יכולות. הוא היה סטודנט, הוא למד, הוא בן 30, בסדר? שזה עסק ראשון שלו.
אחריות של מי זה לתת לו את הכלים, לפחות בשנה הראשונה, איך עושים? ברור של על מה הרשת. מבקרים, איך עובדים. אם זה עסק של מזון, זה על אחת כמה וכמה, כי יש גם פוד קוסט שנכנס, ויש הרבה בלאי שנכנס וכאלה. בהנחה שסיננת במרכאות נכון, בהנחה שכבר בחרת את האדם או האישה ונתת להם את הזכיינות, נכון, זו אחריות שלך לראות שאתה מלמד ומכוון ומדריך. אני בסיורים שלי בין הזכיינים, הייתי יושב, בודק איתם את כל הדוחות, המספרים, את הנתונים, למד אותם בתוך איזה מחלקה, מה כדאי להם למכור ומה השפיע להם על הרווח הגולמי, ומה יעלה להם את הרווחיות. אבל אגב, לרשת יש אחריות. חלקם בכלל לא יודעים לתמחר. הם לא צריכים לתמחר, ברשת כמו בי למשל, הכל מגיע, אתה יודע. אבל פה הנה, נגעת בעוד נקודה. האם הרשת מסודרת או לא? האם הרשת שהולכת ואומרת להם, יש רשתות שאומרות, טוב, תעשה איזה מחיר שאתה רוצה. יש לך תחרות, תעשה איזה מחיר שאתה רוצה. יש רשתות שאתה לא יכול לזוז ימינה שמאלה. הכל ביטוד מלאי, הכל אוטומטי, אתה לא צריך. יש רשתות שאתה חייב להזמין. אוקיי, 100 ספקים אתה צריך להזמין. מהרשת עצמה. לא, אתה לא מזמין מהרשת בכלל. חלק אתה מזמין ישירות מהספקים. הרשת נותן לך את כל אבל זה תחת הסכם רשת. נכון, הסכמים מסחרים, אבל אתה, אילן מחר צריך לשבת בחנות ולעבוד מול 150 ספקים. יש רשתות שלא. הכל ביטוד מלאי, הכל מגיע אוטומטי. תהיה אלוף בניהול של מחירות ותפעול, כוח אדם ומלאי. יש כאלה שלא. אתה גם צריך לדעת לדסקס כל הזמן עם הספקים. כלומר, זה מוביל אותי רגע לשאלה הבאה. זכיין שעכשיו בוחן אפשרות להיכנס כזכיין מול רשת. מול מזכה. איך הוא בוחן אותה? איזה כלים יש לו לבחון אותה לפני כן, אפילו טיפה מאחורי הקלעים. מה הוא צריך לשאול את הרשת? זו שאלה טובה, ממש. מה הוא צריך לשאול את הרשת? כלל, נכון. כי זה יעלה לו זכיין שנכנס לאיזשהו מקום כזכיין, זה יכול לעלות לו בין 10,000 שקלים לבין מיליונים. מיליונים, ברור. לבין מיליונים, כהשקעה. יכול להיות שהיא טובה לגמרי, אבל יש דברים שיכול לעשות לפני כן, שיכול לבדוק לפני כן, ולקבל go or no go, בעזרתך, בעזרתי, בעזרת לא משנה. נכון. אפילו אגב לבד. השאלה ממש מה? טובה, אילן. קודם כל, שני נתיבים מאוד ברורים. אחד מהם זה לפנות לרשת, לעשות את השיעורי בית, לגגל, לנסות לדבר עם אנשים שמועסקים שם, להסתובב בסניפים, לדבר עם זכיינים שנמצאים שם כבר בפועל. לא להתעצל ולדגום סניפים בשקט, בלי שידעו מעט. אוי ואבוי אם לא. זה ממש, זה תהיה עצלנות נפשעת, אני אקרא לזה, להיכנס לתוך רשת, כי את כל הגלמר צבעו לך כמה הכל מדהים. הרשת רוצה למכור לך זכיינות. היא בסיטואציה שהיא רוצה למכור והיא תמכור, נכון. אתה שם צריך בשביל זה לא ניגוד אינטרסים, כמו שבנק מנסה למכור לך משכנתה ואתם רבים על אחוזים, והיא נראית מאוד חברה טובה שלך, אבל היא ממש לא, זה לא, הרשת רוצה בסוף שתצליח, היא מבינה שהיא אסון אם יתפרקו לזכיינים, אבל לא. קודם כל היא צובעת לך באמת תמונה טובה, לא חלילה לא משקף את הדבר. האפשרות השנייה, באמת, אני מרים קצת פה לעצמי, אנשים כמוני, שיש להם הרבה מאוד ניסיון, מגיע אליי זכיין ואני כבר מדסקס עם לא מעט אנשים, ומלווה אנשים ומחבר אנשים, אני נותן להם את כל התהליך, אני בודק שהרשת שהיא שקופה, אני מסביר להם את ההסכם, אני מסביר להם את הסיכונים, את הפלוסים. יש לי כל כך הרבה ניסיון, אז אני יודע להגיד להם, שימו לב, ברשת הזו, בשכר, מקפידים איתך. ברשת ההיא, לא מקפידים, אתה יכול לעשות X, Y, Z, תביא איזה מישהו שיהיה איתך. אני יודע לתת להם את כל הטיפים ואת התמורי הזרה. עד גבול מסוים, בסוף יש להם אחריות מול הרשת המזכנת. בסוף הם מקבלים החלטה. בסוף הם צריכים לקבל החלטה. אני מרים להם את כל הדגלים, אבל הם צריכים לקבל את החלטה. דוחות BDI היית כן. גם אם זה עולה כסף, חבר'ה, תיכנסו, תבדקו, תראו מה היציבות הכלכלית של הרשת. אני לפני שבאתי אליך, אתה יודע איזה חריש עשיתי עליך, ועל דברים שאתה כתב ופרסמת, וכמה אני צפיתי פה בדברים שאתה עשית. מה זאת אומרת להגיע ל... יש ראית דברים טובים, ככה. נדבר על זה אחר כך. הכל היה מצוין. אבל אני לא הולך לפגישה לפני שאני לומד על בן אדם. אני לא הולך בחיים להיות זכיין, לפני שאני אעבור בסניפים ואני אבין על מה אני מדבר. אני לא אגיע לפגישה עם הבעלים של החברה או עם המנכ"ל, לפני שעברתי ב3 חנויות. עזוב רגע, אם בכלל זה נכון לי או לא נכון. קודם כל תעשה שיעורי בית לפני שאתה בא יושב עם מנכ"ל חברה והוא אומר לך, היית אצלי? ראית? אתה מתחבר? תבוא שאתה מדקלם לו. זה גם הוציא אותך הרבה יותר מקצועי, ואתה גם יודע לקראת מה אתה בא. זה חוסר רצינות. בדרך כלל, בפגישה הראשונה, השנייה של זכיין עם המזכה, הוא יקבל גם סוג של מודל עסקי. נכון. עכשיו, רובם לא יודעים מה זה. נכון. רובם לא, זה פעם ראשונה שהם נתקלים עם מודל עסקי. אקסל רגישות פתאום, מה זה? מי זה? מודל עסקי, תוכנית עסקית, רגישויות, כל האלה. הוא יכול להביא את זה אליך, או לאנשים כמוך. נכון. הם יכול כבר ללכת עם זה לרואה חשבון. נכון. אני היום בעצם... תשקיע כמה גרושים בהתחלה. גם אם בסוף לא תלך על זה,
אתה תלמד גם אם מזה. זה no, נכון, אתה תלמד מזה, זה להביא אותך לדברים הבאים. זה שווה. חד משמעי. זה ממש, והרבה יחסכו בגרוש וישלמו אחר כך ביוקר. נכון. בעולמות, היום למשל, אם אני מרכז עשרות לקוחות כרגע ומתיישב איתי איזה מישהו, ואני חושב שהוא מאוד מתאים למשהו מסוים, אני פורס לו אופציה 2-3, אבל אז גם אני מסביר לו את המודל העסקי. לא תמיד בפגישה ראשונה, הרבה אומרים, נו, מה יש לך? מה יש לי? מה, אני אזרוק עליך עכשיו 10 מותגים ב10? קודם כל, מי אתה? אני רוצה רגע לראות שאני מתאים לך דבר נכון, אני רוצה לשמור עליך, שיהיה לך טוב, אני רוצה שעוד שנה תרים לי טלפון, אייל, וואי, מה זה טוב לי, בוא נלך על עוד איזה סניף, ואני גם מראה לך את האקסל שאני קורא לו אקסל רגישות, זה החנות, היא במצב לא טוב, למה הרשת רוצה לתת לך את הסניף? לא כי היא רוצה לדפוק אותך. יש לה אינטרס, תמיד תחשוב מה האינטרס של מי שמולך. נכון, אבל האינטרס צריך לשרת את שני הצדדים. אם היא נותנת לך חנות, סתם דוגמה, שעושה 200,000 ש"ח פדיון ללא מע"מ בחודש, כרגע יש לך גרושים, אבל הרשת לא נתנה לך את הסניף הזה בשביל להפיל עליך משהו. היא רוצה את הסניף ב-400. לפעמים הרשת יודעת לבוא, וגם אני ידעתי להגיד, מודה ועוזב ירוחם, אני לא מצליח להרים ניהול טוב, יבוא זכיין, יקבל אחוזים, וופ, אתה משגר אותו. כמו, לא רציתי להגיד טיל בליסטי, אבל כמו טיל בליסטי, בימים האחרונים זה לא כן, כן, אתה משגר אותו, ואז כולם מסע, אתה תרוויח יותר כזכיין, והרשת תרוויח יותר כי החנות עולה. לרוב זה באמת רצון לווין ווין והצלחה אמיתית. אבל צריך שמישהו יסביר באמת לזכיין, למה הוא נכנס. שימוש במותג ידוע. אוקיי. כדי הוא מבטיח הצלחה. ויש בשנים האחרונות כמה מותגים, so called ידועים, שגם אגב, מהעולם שאני באתי לפני כן, מעולם הפיטנס, הספורט, גם דיברו איתי. אוקיי. להיכנס בראש של מזכה, אגב גם עם מישהו שחיבר בינינו. אוקיי. בלי שמות. בלי שמות. ישבנו על המספרים וראינו, רגע, זה מותג? נכון. אז בוא, רגע, מה שאני רוצה רגע פה את הספוט להעיר, איזה מותג ידוע? זה תמיד מותג יציב כלכלית. ברור. הוא אפילו לא אחד שתמיד יודע לנהל מעבר. נכון, לא כל מה שזוהר ונוצץ הוא באמת זהב. אז גם פה תעשו את הבדיקות, נכון. זה יכול להיות מאוד מפתה. כל מותג לגופו, יכולה להיות רשת שהיא הרבה פחות זוהרת, סליחה על הביטוי, בעולם שאולי יותר תפעולי, יותר סיזיפי, שמציעה מודל הרבה יותר הוגן, והרבה יותר ריאלי, ובטיפה מספרים רואה חשבון או איתי, אפשר להראות באמת לזכיין מהפוטנציאל, או ללכת למקום שכל כך גדול ומוביל וזוהר. אני רק אשים פה דוגמה אחת, סליחה. יכול להיות שאתה מכיר את הדוגמה, ההבדל בין הזכיינות של גולדה לווניליה. אוקיי. אני מכיר בגדול את שני סוגי הזכיינות, שמיים וארץ. וכל אחד עם הגלם שלה. אחת יש גלם, לשנייה קצת פחות. אוקיי. לא אמרתי למי. אנשים יחליטו לבד. אז אתה מדייק. תבחן כל חברה לגופו של עניין, וכל מודל זכיינות שאתה מקבל, תשב ותבין, וזה לא חייב להיות זוהר ונוצץ בפריים לוקיישנים, בקניון הכי טובים בישראל, בשביל לתת לך את המודל זכיינות היותר הוגן. לפעמים דווקא השקטות יותר, הצנועות יותר, בסיטי סנטר, באיזה רחוב ראשי, דווקא יתנו לך את המודל, זה ממש לא קשור כמה היא לוהטת. איפה נכנס המושג החזר השקעה? סליחה, במודלים שלך. כי זה, מבחינתי, משפט המפתח. נכון. לא כולם יודעים לשאול את זה, דרך אגב. גם שם. אמרתי, אני מגיע מהחיים הניסיון האישי שלי. אגב, גם כמזכה אתה צריך להראות לו את זה, כי יש לך אחריות. נכון. וגם כזכיין, תשאל, תבדוק. נכון, אבל לא כל, בפרט הצעירים, אם דיברנו עוד פעם על פחות ניסיון, מה לעשות ניסיון? החזר השקעה כולל הון, שאתה צריך להביא מהבית. מתי אתה מתחיל להרוויח על אמת? נכון. לא להרוויח תפעולית. סיימת להחזיר את כל ההשקעה. איך אתה עוזר להם עם זה? כי שוב, זה נורא מפתה ונורא נוצץ וכן, אבל רגע, all the horses. נכון. לא ניכנס בפנים למיקרו. אני עושה את זה בצורה מאוד פשוטה. אני מראה להם באקסל איפה הם חוצים את ה-ROI. אני מסביר להם כמה הם משקיעים, כמה הם אמורים להרוויח כל... על הסייף סייד? כן, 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 כן. כן, לא... בוא נגיד שיהיה לך הרבה יותר קשה ממה שאתה חושב, ושתצטרך להביא קצת יותר כסף ממה שאתה חושב, ושהמספרים לא תמיד יסתדרו כמו שזה... אני אעשה את הכל בסוף. תקשיב, היו עסקאות בבי, היו גם זכיינים בבי שעשו זכיינות מלאה, זה עסק מאוד מאוד מורכב, לבנות סניף של פארם היום, מאוד מאוד יקר, סניפים גדולים, בתי מרקחת, רגולציה, המון מחלקות, מידוף, תאורה, קוסמטיקה, שבהתחלה הביאו הרבה כסף מהבית בשנה הראשונה, ולקח להם הרבה מאוד, כמה שנים טובות לחסות את ה... אבל אחרי זה,
הם עשו עבודה כל כך טובה, שהם מודים לדורות, הם יודעו על זה שהם נכנסו לעסקה. הכל מאוד תלוי ברשת המזקנת. בסופו של דבר אני יושב מחר עם זכיין, ואני אומר לו, תראה, עד שנה, פנטסטי, שנה וחצי, ריזנבול, שנתיים, גם בסדר. אתה מתחיל... אני טיפה יהיה מחמיר יותר. שנה? תבחנו את זה טוב טוב, אני לא מאמין בהחזר השקעה בשנה. יש פה עסק, מותר לי להגיד זה ברדיו, פנסונה אם זה ככה. אני לא מכיר החזר, אולי משנתיים ומעלה. זה להזדמנות שאני קורא להם הזדמנות האוטו של סבתא. ההזדמנות הזו שמישהי נותנת לך אוטו בין... שגם הסבתא יד ראשונה מרופא. בדיוק, יד ראשונה מרופא, הסבתא היא רופאה. והיא רק נסעה בחנייה... 5,000 קילומטר ב3 שנים. בדיוק. יש פה ושם הזדמנות עסקיות באמת באמת טובות, לא של מחירת מצג שווא, הרשת באמת מיואשת, היא צריכה מאוד מאוד מישהו שייכנס והיא מוכנה, אתה יודע, לעשות מה זה מערוף, ואז אם אתה נמצא בנקודה הנכונה הזו, ובדיוק אתה ואני יושבים, וזה התחום שאתה רוצה, כי קודם כל אני אשאל אותך, מה מעניין אותך? אתה רוצה מסעדנות, אתה רוצה חד פעמי, אתה רוצה תכשיטים, אנרגיה, אתה רוצה חינוך. לפעמים יש באמת אפשרויות, אני אקרא לזה מחטפים, שהם ג'ניואן, הם באמת, הם אמיתיים. אבל זה בשוליים. נכון. אני מניח שאתה מכיר את פעמון גראוס. כן, ברור. זה ב10% בשוליים. נכון. מה בתוך ה-80%. החזר ההשקעה בדרך כלל מדברים על... בזכיינויות, בדרך כלל אנחנו מדברים על 2-3, ואז זה מתחיל עסקאות יותר כבדות וגדולות, אולי טיפה להתרחק. השאלה אחר כך, מה המכפלות של הרווחים שהזכיין יעשה, וכשאנחנו מביאים אנשים עם יכולות, הם מוכנים ומסתכלים קדימה. כשאתה מסתכל על זכיין תפעולי, בחורה צעירים שעכשיו הגיעו ושמו 50,000 שקל, הם רוצים להיכנס לעסקה שתבטיח את זה קצת יותר מוקדם. עד 2 אנחנו מסמנים את זה כמשהו שהוא reasonable. מה אומרת הרגולציה בארץ? זה מזכה זכיין? אני חושב שיש עוד דרך ארוכה לרגולציה. לא אומרת, אגב, לדעתי לא, אין כלום. אגב, בארצות הברית, הרבה יותר מוסדר. הייתה פה תוכנית עם אדיר זאבי, עורך דין מומחה לזכיינות, והוא הציג את ההבדל בין הרגולציה בארצות הברית לבין הרגולציה בישראל. יש הבדל. בארצות הברית, קודם כל, הרגולציה שומרת על הזכיינים. מזכה צריך להוכיח שהוא יכול להיות מזכה. לקחת, שהוא יכול להיות מזכה בכלל. אתה צריך להוכיח כמזכה, כבעל עסק, שאתה בכלל יכול לקחת ואתה ראוי לקחת, ויש לך את היכולות לקחת זכיינים. לפני כן אין בכלל על מה לדבר. זה נשמע מדע בדיוני שאנחנו עוד לא שם. כי האחריות על הזכיינים היא כל כך גדולה, כל כך הרבה אנשים בשנים האחרונות התרסקו, ואיבדו את כל הכסף שהיה להם, אנשים צעירים. זה לא חוכמה לבוא להגיד, בוא תפתח, יש לי פה פינה, אלא תפתח קפה, 2.5 מיליון שקלים של בחור צעיר. יד על הלב. אין היגיון בכלל. Cross my heart, או cross your heart נקרא לזה, זה הלב שלך פה, לא הלב שלי. אני שואל. כמה מזכים באמת, ועזוב רגע את החברות הגדולות שאתה עבדת בהן, כי הן חברות גדולות. כמה באמת מזכים שאתה מכיר מחויבים להצלחה של הזכיין, או רואים בזה רק ביזנס, שיביא כסף. שיביא לי את האחוזים שלי כל חודש, אין לו, יש לו עניין שלו. אני מנסה רגע להריץ בראש את כל אני נתקעתי בכמה כאלה, שזה לא מעניין אותם. טוב לו 5% בהסכם, אין לו, יש לו, מינוסים, כן מינוסים, תביא את 5% קודם. אני מתנצל אם זה יישמע קצת... אני לא אעבוד עם כאלה. אבל אתה מגלה את זה בדיעבד. אני חושב שאני ספציפית מכיר את השוק כל כך טוב, שהחברות שאני או פניתי או פנו אליי, הם לא כאלו. אני מרשה לעצמי לומר את זה, ואני לא אעבוד עם חברות כאלה. אם אני אשב ואני אמכור לזכיין, או אחבר אותו לעסקה שאני לא מאמין בה, שהרשת רואה מספר מהלך על הרגליים, לא יקרה. יש גם כאלה שקרסו ונפלו, שהם כבר לא קיימים יותר, כי הם לא טיפלו בזכיינים שלהם טוב, וזו הייתה שריפה גדולה. אז בוא רגע נשאל שאלה טיפה מכשילה, וסליחה, אני אומר מראש. זכיין שמתעניין הגיע לך לקבל ייעוץ, לבנות תוכנית, מודל, לראות גם באמת שמה שהגישו לו הוא באמת ריאלי, אמיתי. החליט שהוא חותם, אתה גם ראית ועברת איתו, ועשית אולי תיקונים, והיית איתו אולי אפילו בהסכם עם המזכה. חתם, התחיל לרוץ. בעיניים שלי, עכשיו המזכה צריך להיות בכובע שלך. אוקיי. וזה שמלווה אותו, כל שבוע. ברור. לפחות עד שהוא ממש, כאילו העסק מתחיל לרוץ ולהתגלגל, והוא כבר מרגיש שהוא יכול להתחיל להעביר אחריות הלאה. אז איפה פה נכנס הכובע שלך? רק בהתחלה?
זה ממש לא רק בהתחלה, אני אפילו אגיד יותר מזה. בראש התנצלתי רגע. לא, הכל בסדר. אני חושב שהדיון הוא מאוד מאוד נכון, והוא מאוד חכם, וגם אם אנחנו נדרוך על מוקשים, זה כל כך חשוב, כי אנחנו מדברים על אנשים, ופרנסה זה דיני נפשות. קודם כל, אני חייב לומר לך שיש לי, למשל, לקוח או שניים, שזה בא מצידם, ואמרו לי, יאללה, אני מאוד מבקש בהסכם שאנחנו חתמנו בינינו, שאתה ממשיך תקופה אחר כך ללוות את הזכיינים. בידיעת אני ממשיך ללוות את הזכיינים, למרות שאני בסופו של דבר מתווך, אני מחבר את הזכיין. הוא אמר לי, אני רוצה שתמשיך. זה מטעם המזכה? המזכה. החברה המזכה. לא, אבל זה חריג, תחשוב. אומרת לי חברה המזכה, תמשיך ללוות אותו. אני אגיד לך מה אני שומע, או מה אני רואה. כשמזכה אומר לך, אייל, אתה מצא חן בעיניי, אתה מקצוען, אני רוצה שאתה תמשיך ללוות את הזכיינים שלי, לפחות בשנה הראשונה. אוקיי. זה אומר שקודם כל המזכה לוקח אחריות. כי אומר, אני לא יודע. בול. אייל, אתה יודע לעשות יותר טוב מזה, אני גם מוכן לשלם לך על זה כסף. בול. אני פישטתי את זה. זה מזכה מסוג אחר. נכון. זכיתי בכמה כאלה פעם. זה מזכה מסוג אחר, שאומר, חבר'ה, לא יודע. התרשמתי שאייל יודע, יעשה את זה יותר טוב ממני, אני אמשיך לנהל את העסק, הוא ינהל את הזכיינים מצידי. האחריות שלי, כשאני יושב עם זכיין, אם אני לא מאמין במודל... אני דווקא שואל על כאלה שלא, אני המזכה, אני עושה את זה מזכה, אני מכיר את העסק. קודם כל זה התפקיד שלהם. אני מכיר את העולם. אני גם צריך לשים לב, דרך אגב, רגע בכובע שלי, אם פותחים סוגריים, עד כמה אני מתערב אחר כך. על פניו זה לא תפקידי, והחברה המזכה לא מבקשת את זה ממני. אני כן רואה את עצמי פרטנר ושותף לאנשים שפנו אליי, כבר אפילו ברמה החברית, כי אני חושב שלפני הכל אני קודם כל בן אדם, וככה יעידו עליי גם בשוק. לפני המספרים, קודם כל אני בן אדם. קודם כל הייטאץ', אחר כך זה הייטק. אני מסכים איתך, בול. ואני יודע גם לשבת עם בן אדם, זה קרה לי כבר כמה פעמים, אני אגיד לו, עזוב. אני לא רואה איך אתה תצליח לעשות את זה, לא בצורה חלילה מעליבה. אני לא רואה איך אתה מצליח לעשות את זה, הסניף, המיקום, הסיטואציה שלך כרגע בחיים, בוא נמשוך לכיוון אחר, נלך לכיוון אחר. אחר כך זה תהיה אחריות באמת של החברה המזכה, לטפל כמו שצריך. חשוב לזכיין לשים את זה גם בתוך ההסכם? למזכה? את מה? ליווי? כי זה לא קיים. אם חשוב, לא הבנתי. לזכיין, הזכיין בסוף חותם על הסכם עם המזכה, וכל הסכם הוא נתון למשא ומתן. אוקיי. לשים כזה סעיף בתוך ההסכם, הליווי. ברוב הסעיפים יש התחייבות מלאה, אוקיי? ברוב הסניפים יש התחייבות, ברוב ההסכמים יש התחייבות מלאה, מפורטת ברחל בתך הקטנה, שאומרת בדיוק מה הם צריכים לקבל, דורשים מהם אפילו ברמות, דיברת מקודם על שכר והכל, דורשים מהם שעות, ברוב ההסכמים כתוב תקן, כמה מחר אילן ואייל צריכים בסניף שלהם להחזיק עובדים, איזה משמרות, איזה שעות והכל. אני שאלתי הפוך. יש תהליכים שהחברה מתחייבת בפני הזכיין בתוך סעיפים, בתוך ההסכם, שהיא מתחייבת ללוות אותו, לשמור עליו, לא כחת אחריות, למשל במלאים, אובדנים, רוב הרשתות, סוף שנה יש אובדנים, עד 0.5% הרשת נושאת את כל האובדנים. אני שאלתי משהו אחר, ולא סתם. אוקיי. האם חשוב לזכיין שבתוך ההסכם, לפחות בשנה הראשונה, כי אני חושב שהיא השנה הכי קריטית לעסק, יהיו ממש שעות שהמזכה נמצא איתו, ויושב איתו, ועובר אותו, וחונך אותו, ומלמד אותו, ומייעץ. אני בטוח שכן. זה מדהים אם זה היה. אני ראיתי כמה, לא ראיתי כזה סעיף. לא. ואני חושב, ואני אומר את זה פה, זכיין, תתעקשו על זה. כן, זה יהיה יפה, אני אשתמש במילה התמימה, זה יהיה יפה מאוד. זה יהיה יפה מאוד אם יהיה סעיף כזה, זה יהיה מאוד מקצועי ומאוד ספורטיב מצד הרשת. זה לא קיים. אם המזכה בוטח בעצמו, ויש לו את המשאבים לנהל את אותו זכיין או זכיינים, הוא צריך שזה יהיה כתוב. הזכיין צריך שזה יהיה כתוב, זה כדי לשמור עליך. הוא כאילו, הרשתות המזכיינות מבחינתם, כאילו ההסכם אומר שאני מלווה אותך מ-day one. אבל מה זה מלווה? מה שאתה אמרת זה הגדלת ראש נוספת. מה זה מלווה? זה הרחבה של המלווה. מה זה מלווה? מלווה זה אוקיי, שיחת טלפון, רבע שעה, פעם בשעה. מה זה מלווה? אתה צודק. פה כבר טיב החברה המזכיינת, יש טובים יותר בינוניים ויש פחות. יש מקצוענים שעושים את זה ממש עם אקדמיות, עם הדרכות, עם הכשרות, עם הכל. ויש כאלה שבאמת, יאללה. לאיזה עוד סעיפים זכיין צריך לשים לב? וואי, איך הזמן רץ לנו. ככה זה כשנהנה. כן. לאיזה עוד סעיפים ככה? אני חושב שבאמת, קודם כל, מעבר לעלויות, לוודא באמת שאין לו שום הפתעה, לוודא שהוא מבין בתהליך הכניסה שלו, אם הוא יידרש להון נוסף, אם הוא ייכנס לרשת, בלי שהוא לקח בחשבון את כל ההוצאות, ומהר מאוד הוא ייכנס לסטרס כלכלי, זה מרסק לו את כל המסלול העתידי שלו בתוך החברה. גם הרשת המזכיינת חייבת לשקף הכל, וגם הזכיין צריך להבין טוב מאוד לאיפה הוא הולך. מעבר להבין אם יש לו את הכישורים המתאימים לזה,
ההסכמים של הזכיינות, אני שומע לא פעם, יאללה חפיף, בוא נחתום, אנחנו עם. אין חפיף של מעגלי פינות, ואנחנו עם של חפיף. אין חפיף בהסכמים, אחר כך משלמים על זה מחיר יקר. עורך דין, זכיין צריך לקחת, עורך דין טוב, שיבדוק לו את הסעיפים אחת לאחד באמת. וגם עורך דין. רואה חשבון. וגם אולי רואה חשבון טיפה פחות, אבל עורך דין, שיוכיח שיש לו ניסיון. ויש כאלה. זכיינות, יש. ציינתי פה אחד שאני מכיר במקרה באופן אישי. נכון. שיש לו ניסיון עם ניסוח. זה מקצוע. זכיינות. זה ממש תת... זה התמחות. זה התמחות נקרא לזה, נכון? בהחלט. ועורך דין טוב ישמור עליך מכל מיני מוקשים שאתה תגלה אחר כך, וזה כבר יהיה מאוחר מדי. אני חושב שמעבר לווייב שזכיין מרגיש, הוא מאוד אוהב את המותג ומאוד מדבר אליו השפה, הוא צריך לוודא שנכנס לרשת הוגנת ולהסכם שקוף, ושאנשי מקצוע טובים מלווים אותו, בין אם זאת בשלב שלי שאני פוסע איתו, ועד אנשי המקצוע שציינו לפני רגע. ואז למעשה הוא מפחית את הסיכונים שלו, הוא מפחית את הסיכונים להיכשל וליפול. ויש הזדמנויות מדהימות, באמת. באמת שיש דברים מאוד מעניינים. יש לנו עוד 2 דקות בערך, אז ככה תשובות קצרות, כמו שאומרים. אוקיי. אם הייתה לך הזדמנות, עם איזה אישיות עסקית היית רוצה לשבת? וואו. שואל אותה. שאלה אחת. אני חושב עם סטיב ג'ובס, לדעתי. מה הייתי שואל אותו? כן, אני הייתי רוצה כמה טיפים. אני תמיד שואל את עצמי מה קורה אם אני הייתי מתעורר לפני הרבה מאוד שנים וקצת קולט לאיפה העולם הזה הולך. אחד המשפטים שלו שאני תמיד לוקח לעצמי, גם כשאני עובד עם אנשים, אם אתה רוצה להיות נחמד, אל תהיה מנהל. לך תמכור גלידה. זה משפט שלו, ככה הוא נהג לדבר. הוא צודק. אם הייתה לך אפשרות לכוח על, מה הוא היה ומה היית עושה איתו? לרפא. איזה כוח על? הייתי... כוח על לרפא? כן, לגעת באנשים אגב, לרפא רק אותם. בסוגריים, אותו יצא סופרמן החדש. אוקיי, חשבתי, אבל לא פנו אליי. קופניק הירוק. אם אני הייתי יכול להקדיש... קריפטונייט הירוק, סליחה. הקריפטונייט. אנחנו בגיל שזוכרים את הקריפטונייט הירוק. נכון. אם היה לי יכולת על לרפא אנשים, זה מה שאני הייתי עושה. הייתי מקדיש את כל החיים שלי לרפא אנשים. ושאלה אחרונה, אגב, מה שאתה עושה זה מרפא זכיינים, או מונע מהם. זה גם נכון. רפואה מונעת לזכיינים. אולי לא סתם הלכתי לשם. עכשיו על זה, רפואה מונעת לזכיינים. אתה צודק. שאלה אחרונה, שאני תמיד מסיים איתה. היא לא שלי, של דודו טסה. אוקיי. עדיף חלומות במגירה מאשר כישלון מפואר? לא, אני אלך על האמצע. כלומר? עדיף לנסות גם במחיר של להיכשל, אבל ממש לא להשאיר חלומות מה שאני עשיתי אחרי הרבה מאוד שנים של מנהל בכיר בתחומים, שמחוזר וגם מציעים לו תפקידים וקפצתי, מה שנקרא. אלא, אתה יודע, לבנות עסק מכלום, מאפס. אני לא הלכתי להיות זכיין. שעדיף כישלון מפואר? לא, עדיף לנסות. עדיף לנסות, מקסימום נכשלתי. נכון. מבחינתי אין גם להיכשל. אני כל תוכנית אומר פה תודה לדודו טסה. אחד המוזיקאים הכי מוכשרים ואיכותיים. חשבתי שתבקש ממני לשיר, וואו. לא, אחד המוזיקאים הכי איכותיים והכי מוכשרים שיש לנו בארץ. כן, לגמרי. אם אני לא טועה, ואני גם קצת בהיסטוריה של מוזיקה, הוא כתב את השיר הזה, זה אחד השירים הראשונים שלו, כשהוא היה במצב הכי נמוך שלו. הכי נמוך. פלורנטין, אין לו איפה לגור, הלך לאיזושהי תקופה לחבר לגור, באיזה חדר, בלי גרוש על התחת, לקח את הקיטרה, וזה מה שיצא לו. מדהים. ואם מישהו יכול ויודע לתקן אותי בזה, זה לפחות הסיפור שאני מכיר סביב השיר, שהוא גם מחבר את העוצמות של השיר לרגע שהוא כתב אותו, שיגיד. מדהים. וואו, איך אני אומר תמיד, אנחנו מסיימים, יא בלולו, עברה לנו כמעט שעה. תודה גדולה מאוד לאורח שלי היום, אייל ישראלי. הבאת המון ידע, חוכמה, ניסיון, טיפים. תודה רבה. פה ושם גם השתלבו חוויות שלי מכובע של מזכה וזכיין. כיף שערכת אותי. דיברנו הרבה היום, אגב, על חצי מהשאלות לא הספקנו לענות, אלא ככה מסביב. בוא נמשיך עוד שעה, שעתיים. יש פה תוכנית ב10, אבל אולי נעשה עוד משהו. אוקיי. קיצר, לנהל בלי להתבלבל, שהיא גם סוג של להתבגר בלי להתבלבל, תוכנית הרדיו שמדברים ומחברים בעסקים עם נוער ומתבגרים. רוצים לדבר עליהם, צרו איתי קשר בפרטי ונמשיך משם. אני הייתי אילן סלע, לנהל בלי להתבלבל. נתראה ביום ראשון הקרוב בשידור ישיר ממילאנו בזום. לא ניפרד. אגב, השידור יהיה על נדל"ן. אוקיי. על נדל"ן, עם בחורה מדהימה ישראלית שגרה שם במילאנו. לא ניפרד לפני שכמובן נתפלל לשובם הביתה של כל החטופים עכשיו. אמן. לפני שאני אתחיל להתבלבל. יאללה ביי, ותודה רבה. תודה שערכת אותי. תודה רבה. הורידו עכשיו את היישומון